המועמדים לראשות המועצה האזורית מרחבים למקובל בדרום כדי שישמש בורר. תחקיר חדשות 10 מעלה חשד כי בימים שלפני הבחירות פנה ראש המועצה לכמה מועמדים והציע להם תפקידים אחרי הבחירות אם יסירו את מועמדותם. עם הפרטים כתבנו בדרום, אלמוג בוקר. רגע אחרי שהתקבלו תוצאות הבחירות במועצה האזורית מרחבים, זה נראה כמו מפגן אחדות יוצא דופן. שלושה מועמדים שבמהלך מערכת הבחירות ראו את עצמם מתאימים לתפקיד ראש המועצה ויתרו על המרוץ וחגגו יחד את ניצחונו של שי חג'אג' בבחירות. אלא שעכשיו, כעבור שנתיים וחצי, תחקיר חדשות 10 מעלה חשד לדילים שנרקמו לפני הבחירות בין ראש המועצה הנבחר לשלושת המועמדים שפרשו. זהו הרב יגאל שריקי, בן דודו של הרנטגן המכונה הסיטי. נתקלתי בשני אנשים שהאזור חשוב להם. כך הוא נשמע יומיים לפני הבחירות, כשברך על האיחוד בין שי חג'אג' ראש המועצה הנבחר לברוך גבריאלי, שהסיר את מועמדותו ברגע האחרון. היום כבר הודה הרב שמלבד טובת הציבור ששני המועמדים ראו לנגד עיניהם ועליה נשענו במהלך ההצהרה על האיחוד, לגבריאלי גם הוצע לאחר הבחירות תפקיד בכיר על ידי חג'אג'. הוא איתי ירד מהמירות והתחלף לשי, כאילו. זה מונה בהמשך לתפקיד שיכול להתאים לו, כאילו. משווה הנגב או כל מיני דברים אחרים. באדם הולך איתך בדרך הספרים, בטוח. גבריאלי לא קיבל את התפקיד בסופו של דבר ולאחרונה הגיש תביעה נגד חג'אג' לבית הדין לממונות שבסדרות שבה ניתן. הוסכם כי התובע יסיר את מועמדותו כבר לא מחורת בבוקר ויעביר את תמיכתו לנתבע. עוד סוכם כי מיד לאחר הבחירות יתמנה התובע לתפקיד פוליטי נושא שכר. הייתי אמור להיות עם השפעה מסיבית במרחבים, לפי ההסכם שלנו. הסיכום אמר שהוא עשה פורש מהמרות והוא ממנה אותך למנכ"ל מוזמנים. זה היה תהליך, אבל הוא ממש במילים פשוטות עבד עליי. וזה כבר צביקה קורבשי שהסיר את מועמדותו כחודשיים לפני הבחירות. החלטנו שאנחנו מסירים ומצטרפים לשי, כי הוא בעל הסיכויים הכי גבוה להביא את השינוי. קורבשי הסביר אז את חשיבות הייחוד לטובת תושבי האזור. מיד לאחר הבחירות הוא מונה לתפקיד בכיר בחברה החקלאית השייכת למועצה האזורית מרחבים בראשותו של חג'אג'. לא היה שום הבטחה. כלום. קיבלת תפקיד של מנכ״ל כל חיי הנגב אחרי הבחירות? כן. כמנכ״ל? קיבלתי תפקיד. המועמד השלישי הוא רחמים יונה, משמש ראש הוועדה הממונה במועצה המקומית אבו בס.